לפני 8 שנים, חודש תשרי, בתקופת החגים, הלכה לעולמה זהבה ברלינסקי בביתה בתל אביב. מי שהכיר אותה סיפר על אישה שקטה, יפה מאוד, בישנית במידת מה. היא הייתה אשתו של זאב ברלינסקי, שחקן תיאטרון וקולנוע תל אביבי ותיק. היה לה יופי מאוד עז ושקט. שיער שחור, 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 אור לבן, עיניים תחולות בהירות. אני עבר צבעים, אבל אפילו אליי זה חדר ונטמע. המשורר אברהם חלפי, שכתב כמה משירי האהבה היפים בשפה העברית, היה מבאי ביתם. אל תלול מצחך זהב שחור, אינני זוכר אם כתבו כך בשיר. השיר האלמותי שכתב חלפי נכתב כנראה עליה. האישה, תכולת העין ושחורת השיער, הייתה מוכרת גם לשכניה כיפה, עצובה ושותקת. בטקס ההלוויה, מי שדיבר אל המיקרופון, לפתע אומר את הדברים האלה. ואז אני שואל ומבקש אישור, אומר לי, כן. אמרתי, אני יכול לספר את זה? כן, אתה יכול לספר את זה. היא הייתה אישה נאה, מטופחת, היא באמת עם שיער שחור, ולימים, כשקראתי על את כל הסיפור של חלפי וכדומה, יכולתי להבין אותו, אני יודע, להתאהב. כשהוא היה מתאהב משהו, הוא לא היסס לכתוב את זה, זה היה נוגע ללב, איך שהוא כתוב. את אוהבת להיות עצובה ושותקת. אני זוכרת שהשמיעו בפעם הראשונה את השיר ברדיו, ואמי פשוט עמדה נדהמת, והיא אמרה, את השיר הזה כתוב בשבילי. ישבתי בשבעה, יותר מפעם אחת ופעמיים. ואיך שהנשים, חברותיה, שכנותיה, דיברו בהתפעלות ותיארו אותה, יכולת לקחת דף נייר ולרשום את השיר מפיהן, את תאורה. בכלל, לחלפי היו אהבות וירטואליות רבות עוד לפני שידעו בכלל מה זה וירטואלי. צער לך, למשל, כתב על אישה תל אביבית ידועה מאוד, אשתו של שחקן אחר ידוע עוד יותר. צער לך וצער לי. הוא אהב נשים, הוא היה איש נורא רומנטי. כמובן את האהבה, סיפור האהבה שהיה ידוע בזמנו, כי האישה התראינה בעצמה, שזאת הייתה הדסה קלצ'קין. הוא היה מתאהב בקלות. הסיפור על הדסה קלצ'קין המצחיק, שגם הוא לפעמים סיפר אותה, שהוא היה ישב אצלה פעם, הוא היה נכנס אליה ויושב אצלה במטבח, שעות הוא מסתכל בה ושותק. ואומרים את זה שהיא אמרה לו פעם, תשמע, חלפי, אנחנו שותקים כבר שעה על דבר, בוא נשתוק עכשיו על משהו אחר. אבל הטור מצחך נותר שנים חידה לא פתורה. הבסיס לכתיבת השיר נותר זהה. גם במקרה הזה נהג חלפי לשבת שעות בביתם של גיבורת השיר ובעלה ולבהות. לעתים היה מדבר, אבל בעיקר שותק, צוחק, שותה וגם מדמיין. הטור מצחך זהב שחור, יקרא בשפתיו כחרוז אלי שיר. כהרגלו כל שנותיו, סירב חלפי לומר על מי כתב את השיר. הקונספירציות על השיר היו תעלומה שכבר שנים העסיקה את עולם השירה בישראל. יש עוד כמה רמזים, אפשר להגיד. קודם כל, הטור מצחך זהב שחור. לי קראו זהבה. שערות של אמי היו שחורות כשחור, כמו פחם, עם עיניים כחולות בורקות. לפחות היא חשבה שכתבו את השיר בשבילה. אני אישית הכרתי לפחות 4 נשים שגם טענו לכתר הזה במקרה של הטור מצחך, והיו להם סימוכים. אני גם לא בטוחה שזה סיפור של איזה משוואה של אחד לאחד. ויש בזה גם איזה סכנה של השטחה, כי באמת העולם שלו היה עולם עשיר בצורה בלתי רגילה. תראה, שירים, אתה מבין, זה עניין של... של... של דמיון, של אשליה, של... כשאתה מדבר על זה ומספר במילים פרוזאיות, ואתה מתאר איך עשית את השיר, איך תפרת כאילו את התפרים של הדבר הזה, זה מאבד קצת מה... איך להגיד, מהאמת של זה, מהרעננות של זה. אל תשאל אותי איך אני עושה את השיר, אתה מבין? שמע אותו. אני
נחקקו מילות השיר. האם השיר נכתב בוודאות על זהבה? כנראה לעולם לא נדע. הטור מצחך זהב שחור, מילים אברהם חלפי, מנגינה יוני רכטר. אני רוצה להזמין את קורין אלעל, יהודית רביץ ואבנר קנר, שנשיר ביחד. מה סוד הצלחתו של השיר קשה לומר? זה חמקמק, אולי העובדה שכל אחד ראה בו משהו אחר. שיר שזכה לכל כך הרבה כתרים ושיאים ומדליות גביעים, אין טופים, אין בס. זה הפאוור יוניט של, של להיט. הוא כבר השמיע לי ב-78, נדמה לי, את הגרסה שהוא ויוני רכטר עשו לאטור מסחך. אז הוא אמר לי גם, הוא אמר לי, מה דעתך? אמרתי לו, נשמע יפה. הוא אמר, זה עוד לא גמור, אבל זה הולך להיות אלנור רגבי של הביטלס. אני חושב שהלחנתי את זה באמת בלי להבין עד הקטע של את אוהבת. כלומר, אני זוכר מנגינה שעשיתי. את אוהבת להיות עצובה ושותקת. עד אותו ערב שלפת הדפיקה בדלת, ואז הוא אמר לי, תנסה, את אוהבת להיות. וואו. פתאום, אוהבת להיות עצובה ושותקת. בתקופה שבה נכתבו שירים רבים עם פאתוס, במילים גבוהות, שירים לאומיים, וגם כאשר כבר נכתב שיר אישי יותר, הוא היה תמיד נשגב ומורכב, הטור מצחך, כמו עוד שירים של חלפי, נשארו בגובה העיניים. דן מירון, שהוא מומחה גדול מאוד לספרות העברית לדורותיה, דיבר עליו גם בין השאר כמהפכן של השירה ללשון הדיבור, הוא הראשון. את זה בדרך כלל מייחסים לדור של עמיחי, אבידן, אבל הוא הקדים אותם בדי הרבה. הוא קרא את עצמו ושחרר את עצמו ועבר לדיבור ישיר. בזה הוא סלל דרך לאחריו למשוררים אישיים שלא רוצים לעשות רושם על אף אחד אלא כותבי מה שבלב. ורואה חלומות עגולים של קדושה ולמולו התשעה. אריק איינשטיין סיפר שחלפי הודה לו מאוד על היוזמה להלחין את השיר, אבל אמר לו באותה הנשימה שאין סיכוי גדול שהקהל יתחבר אליו, אולי כי הלחן מתוחכם מדי. לי אריק סיפר שיום אחד אברהם צלצל אליו, הוא אומר לו, אריק תשמע, נסעתי באוטובוס מספר 5, ופתאום מהרדיו של הנהג אני שומע שיר של אברהם חלפי, והתקרבתי ואני שומע שהלחנתם ואתה שר נהדר את הטור מצחך. ולמה אני לא ידעתי את זה? תמיד אני האחרון שיודע. שיר נבחר כידוע לשיר האהוב על הישראלים בכל הזמנים בכמה מצעדי פזמונים. חלפי בכלל היה אחד הדמויות הציוריות ביותר בתל אביב. הוא גר ברחוב ישראל לספינת פרישמן, בבית שבו במקרר היו בעיקר ספרים. בשלב מסוים פשוט ניתק את החשמל, הספרים נשארו. כשהכתיבה היא לא מתוך אמת וצורך אמיתי, הוא מפסיק, אפילו שהוא מרגיש שהכישרון דוחף אותו לכתוב, היכולת. כלומר, רגישות עצומה לאמת אבסולוטית בשירה. הוא היה כזה גם בחיים, נכון? לגמרי, כן? לגמרי, לגמרי, יושר מוחלט. והאם היה כאן רומן, אולי הערצה לזהבה, תשוקה למשהו בלתי מושג? זה כל כך הלם אותה. הלם אותה גם להחזיק את הסוד. היא לא דיברה על שום דבר מן הסביבה הזאת. היא לא דיברה על שום מחמאה שהיא קיבלה. היא לא דיברה על עצמה. ואולי זה גם באמת לא חשוב, כי השיר נשאר בבואה לשקט ולצניעות שאופייניים כל כך לימים שכבר לא ישוב.